הגמרא במסכת סנהדרין מספרת על מלכי בית דוד, חלקם, לא כולם, אבל חלקם, שהיו בבחינת לאחיס. כביכול הכעיסו את הקדוש ברוך הוא. עשו מעשים מאוד קיצוניים כדי להכעיס את הקדוש ברוך הוא. לכאורה שואלים, איך זה יכול להיות? הם לא כפרו באמונה בקדוש ברוך הוא. הם האמינו בקדוש ברוך הוא והכעיסו אותו. ושואלים, איך זה יכול להיות? אבל כתוב בספרים הקדושים שבאמת יש יצרה. יש יצרה להכעיס את הקדוש ברוך הוא. אנחנו פחות מכירים את זה, אבל צריך לדעת שיש את זה בתוכנו. זה רק בא בצורה מוסוות, בהלבשות. כיצד מתקנים את נקודת הכעס על הקדוש ברוך הוא? התיקון של נקודת הכעס זה כאשר ההנהגה של הקדוש ברוך הוא כלפינו לא נעימה. לא תמיד אנחנו עוברים דברים נעימים. אנחנו עוברים הסתרות, צמצומים, התמודדויות, קשיים. כאשר אנחנו עוברים את ההנהגה, את המציאות הזאת, אנחנו מרגישים צמצום, ביזיון, כישלון, ואדם מתבונן במצב הזה, הוא אומר בוודאי שלא נעים לי במצב הזה, אבל אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא עשה את זה לטובתי. ברגע שאדם מתחבר ולהתחבר שזה לטובתנו, זה לא עצה שהיא בבחינת אקמול, תיקח יעבור הכאב ראש. זה עצה שבעצם צריך ללכת איתה כל החיים שלנו. זה התמודדות כל החיים שלנו. לפעמים אנחנו מצליחים, לפעמים לא מצליחים. אבל אם אדם משתדל, אדם מתקן את המרד ואת הכעס הפנימי שיש לו על ההנהגה. וכתוב בספרים הקדושים, ואין מידה יותר גבוהה לתקן כמו שאדם זוכה לתקן את הבחינה הזאת. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.